אז בואו נרוץ רגע על הלופ הזה שציירתי לכם פה בצורה מרשימה. מה בעצם אומר המקצב הפנימי הזה, כאילו איך אנחנו נשארים בתוך הלופ הזה, ולאט לאט אתם תתחילו לקבל כיוון על הדברים, בסדר? אז התחושה הראשונה, רמת התודעה הראשונה שכל אחד מחזיק בתוכנו כנשמה במימד ארץ, אוקיי? אחד, למה אתה לא מצייר? אחד, אני רוצה. כשאני רוצה להתרחב 1 ועוד 1 שווה 2, התנועה אני רוצה בכלל, אוקיי, או שאני רוצה להתרחב, יוצרת אני והם, בסדר? אני והם, או אני רוצה לבטא הלאה, בסדר? למי אני אבטא? בסדר, זה בעצם מרחיב לי את הפרספקטיבה, אני רוצה לבטא, בסדר? אחרת לנו כל אחד ממציא לעצמו כל היום. אז אני רוצה לייצר אני כאילו רוצה לבטא את עצמי, כמו שאמרנו, איפה? תחת המרחב הזה, אוקיי? תחת המרחב הזה כלופ, עדיין, ללא מודעות. בסדר, זה הרעיון, איך אני פועל ללא מודעות. אני רוצה, אוקיי? אני רוצה לשתף את מה שאני מרגיש, אני רוצה להעביר את מה שאני חווה כרגע, אוקיי? מה אני עושה? מקפיץ את עצמי לפה, זה הלופ. מ-4, אני רוצה לבטא את עצמי בהווה, אוקיי? מה אני עושה? או איפה אני מחזיק את עצמי תודעתית, אני עכשיו מבטא את עצמי גם מנטלית, אני עכשיו מפעיל את הרצון שלי, אוקיי, לאן? לקרמה. מפעיל את הרצון של הקרמה, מגיע לי, לא מגיע לי, הוא טוב, הוא לא טוב, אוקיי? למקום של השדה הקולקטיבי, מה משפיע על כל השדה הקולקטיבי? האם כל הקולקטיבי עכשיו הוא במלחמה? אז כולם יריבו על מלחמה, אוקיי? זה יהיה הלופ, כאילו מה קורה עכשיו, אפשר להגיד, מה קורה עכשיו, איפה אני רוצה להיות עכשיו, אוקיי? תחת השפעה קולקטיבית. ברגע שאני בוחר בהשפעה קולקטיבית לא מודעת, אני אוטומטית יורד לשבע. לשבע, לאשליה. אמרנו, אם זה לא מודע, אני באשליה, אני לא ברוח אלוקה ממעלה, אני באשליה. מה קורה ברגע שנפלתי לאשליה? נפלתי לחמש. אוקיי? ברגע שאני בחמש, זה כבר ממש המכניקה שדרכה הכל עובר דרכנו. ברגע שאני מהאשליה, נפלתי לחמש, לרגש, ולתנועה הפנימית, מתפוצץ בי הרגש. וברגע שקרה הדבר הזה, בום, חזרתי לאחד. עוד פעם, איך אני מעלה את עצמי עם משהו שאני רוצה? מה אני רוצה? מה אני רוצה? אוקיי, מה אני רוצה עכשיו? 2 ו-4. מה אני רוצה עכשיו? מה יעשה לי טוב? מה יעשה לי טוב? אוקיי? מה עושה לא טוב? כאילו למישהו אחר או למישהי אחרת שאתה רואה עכשיו בטלוויזיה, במשהו, לא משנה, לא פרצי, בסדר? משהו שמישהו אחר עושה וזה נראה לי, וואי, זה בטח מה שיעשה לי טוב, אז אני עושה את זה גם. 8, אני הולך דרך השדה הקולקטיבי, מה קורה? בום, אכלתי את האשליה, אכלתי את החרטא, שזה מה שיעשה לי טוב. כמה פעמים הרגשתם את זה בחיים, בגלל שזרמתם על משהו, וואי, זה יעשה לי טוב, ואז אתם אומרים, וואי, איזה חרטא, ואז מה קרה? בום, התבאסות, התבאסות, כי החמש קיבל פצצה מקולקלת, הוא אכל את האשליה, זה מבאס, אוקיי? זה מבאס כנשמה, להגיד איך עוד פעם לא הצלחתי, איך עוד פעם אני מבואס, איך עוד פעם אני במקום הזה עם עצמי, לא משנה ארצית, למה אני מרגיש ככה? אוקיי, וברגע שאני נופל לשם, בום, כמו בלופ, שנמצא תחת השמונה, כמו לופ, שפשוט אי אפשר לצאת ממנו, מה אני פאקינג עושה פה, ועד שאני לא מקבל גזירה, אני רק רץ פה בין השיניים האלה, בסדר? מי שלא שמע עדיין את הסרטון שלי שהורדתי על איך נראית כרגע התודעה שמשתלטת פה, בגלל זה בצבע אדום, כי זה הצבע שהיא צבעה, אוקיי? אז אני נמצא תחת הלופ של השמונה, ואני לא יכול לחוות ממדים יותר גבוהים, אני לא יכול לחוות את השפע, כי הוא לא נמצא בי. אתם מבינים שאני פועל כל הזמן תחת, אני רוצה למלא את עצמי עכשיו, דרך מה? דרך משהו שהרבה אנשים רוצים, או חושבים, או מה שנקרא הנשמה הקולקטיבית התחתונה, בסדר? אני אוכל את האשליה, שזה מה שנכון, ומתפוצץ ברגש. אוקיי? זה הכל, ואז ברגע שזה קרה, אני חוזר ללופ עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, מה שנקרא שרפתי פיוז. או לא, או שהתעוררתי לפני, בעיטה באחישנה. אז מה שאנחנו רוצים לבוא וללמוד לעשות, בסדר? זה לפתח בתוכנו, אם יש לנו את כל אלה, שגם ככה מכניסים אותנו ללופ שהתחלנו איתו, אנחנו רוצים לצאת מהלופ הזה.
רגע, אני אנקה. אני אנסה עכשיו להסביר את הלופ הזה בצורה קצת יותר ברורה, שגם כן ממש עם המחשה, אוקיי? איך מתפתח בנו בעצם הרצון, אוקיי? בעצם מה המתח החשמלי הזה שנקרא רצון, איך הוא עובר דרכנו ואיך אנחנו בעצם מפלטרים אותו. אז לצורך העניין נגיד עלה בי כעס, נכון אמרנו אחד. בסדר? רוצה להתרחב, עולה בי כעס, הוא רוצה להתרחב באיזשהו מקום, אוקיי? אני ישר מחפש אשמים. בגלל מי אני כועס? מי הכעיס אותי? מה הוא עשה? אוקיי? מתחיל לחפש מי זה, הרי אני זה לא. אז ישר אני ככה משתמש באנרגיה שעוברת בי, אני מעלה אותה מ-1 ל-2, אני ישר מחפש מי אני מהם כדרך טבעית, בסדר? ישר משם אני עובר ל-4, אמרנו 2 ועוד 2, 4. אוקיי? אני מחפש אשמים, אני מתחיל להיזכר בעבר, מה קרה, מה יכול להיות שהכעיס אותי. בסדר? זה הלופ של הרצון, זה השלבים שאנחנו, אם אנחנו לא שמים לב אליהם, פה אנחנו קורסים. בסדר? פה אנחנו מאבדים את האנרגיות שלנו החוצה. אז עלה בי איזשהו טריגר, נקרא לו כעס. התחלתי לחפש לו אשמים, בגלל מי אני כועס, או מי הכעיס אותי. איך אני מוצא את זה? אני מפעיל את מימד 4 שבי. אוקיי? אני מתחיל להיזכר מה היה, מה קרה, זה חלק מהאשליה. ברגע שנזכרתי באירוע שמישהו עשה לי, אוקיי? עברתי ל8, כי זה הלופ שאני עושה, אני כל פעם מחפש כמו בעיה פתרון, בעיה פתרון, זה כל הזמן, זה האנרציה שמניעה את הרצון. אז ברגע שנזכרתי, ואני עדיין כועס, כי מצאתי אשמים ונזכרתי למה אני כועס עליהם, אוקיי? ונזכרתי למה אני כועס עליהם, אז אני הולך לחפש בשדה הקולקטיבי שלי, עם החיבור העצמי שלי, עם הצדק, למה להצדיק את עצמי? אני כועס כי הוא התנהג לא יפה וזה העליב אותי, וזה לא נכון מוסרית או אמונית או בצורה שבה אני תופס את החיים. בסדר? שכל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. אז מכאן, כמו שאמרנו, אז 8 ועוד 8, זה בעצם הקוטביות של ה8, פגע בי ה8, אני רוצה לקדם אותו, הוא מתקדם. ברגע שהאמנתי ל8, שהוא הקצה, ברגע שחיפשתי את הצדק הלגיטימי הזה, ברגע שקיבלתי בעצם את ההנחיה החיצונית, אוקיי, זה מוסרי, זה לא מוסרי, זה טוב, זה רע ואני טוב, או כל הצדקה כזאת שנתנו לעצמנו, למה אני עושה את הפעולה הזאת, היא זאת שמפילה אותנו. אוקיי, ברגע שאנחנו מסכימים לה, זה 7. האמנו לשדה הקולקטיבי, למחשבה הקולקטיבית, איך הדברים אמורים להיות, וזה נכון לגבי כל דבר. אוקיי? ברגע שהבנתי איך זה עובד, פחבן. אז אני קיבלתי כוונה לפעול, האני העליון, הרוח שאני, הרמת תודעה שאני החליטה לפעול, ודרך האשליה זה מגיע לי, אז אני צודק, או אני קורבן, אז אני צריכים לעזור לי, אז לא עוזרים לי, אני נעלב, זאת הכוונה לפעול, ואז זה גם אומר איך אני מבטא, בעצם השבע זה גם איך אני מבטא את הדברים, כחלק מהאשליה, או אני כפרטים, בסדר? זה הרוח, זה החסד, זה התמן, זה החיבור שלנו, למקור שלנו. מכאן, ברגע שאנחנו מתחילים להפעיל, יוצאים בכוונת פעולה, אבל זה הרמה התודעתית שדרכה עברנו, זה הפילטרים, השכבות שדרכם בנינו את הרצון, אז הוא יהיה חייב להתפוצץ. אוקיי, זה מה שאומרת הנוסחה הזאת, זה מה שאומר, שיש שביל מסוים שאני משתמש בו בתודעה, אוקיי, ובסוף הוא מוביל אותי להתפוצצות, וכל פעם שאני פועל על המכניות הזאת, אז אני כל הזמן נמצא תחת אותו הלופ שמחזיר אותי לחזרה ל-1, כי 5 ועוד 5 זה 10, זה 1 ו-0, אפשר להגיד שזה חזרה ל-1 בלופ מסוים, אוקיי? אני כל הזמן מחוץ ל-0, כמובן יש לו איזושהי הלבשה. אז אנחנו רוצים לצאת מהלופ הזה של ההתפוצצות הרגשית, ולחזור על הלופ הזה, לחזור לשיעורים האלה. אז באה ואומרת המטריצה הבאה, אוקיי? אתה צריך להכיר את 3, 6 ו-9 כדי להבין את סודות היקום. עכשיו, הבנו, 3 זה מודעות עצמית. 3 זה כל מה שאתה צריך כדי לעלות בתדר, אוקיי? 3 זה מודעות עצמית. מודעות עצמית לגוף שלי, איך אני מרגיש. שימו לב, בכל הלופ הקודם אני לא שאלתי את עצמי אפילו שאלות. איך אני מרגיש, מה אני חושב, איך אני מתדרת לסביבה, מה שעובר, אוקיי? רמת המודעות העצמית שלי, לא איך אחרים בוחנים אותי, לא איך מישהו מתייחס אליי, לא מה הוא אומר, איך אני מגיב, איך אני עושה, מה המודעות העצמית שלי, וזה עכשיו לא עוד פעם, לא מ-0 ל-100, אוקיי? זה במשהו
שאני מחזיק בו טוב, זה כל הרעיון. תמצא מה עושה לך טוב כמודעות עצמית, מה מכניס אותך למודעות עצמית, אוקיי? מה גורם לך רגע לשאול את עצמך, רגע, זה טוב לי, זה לא טוב לי? האם יש לי איזושהי שפיטה על הכוח העצמי שבי, אוקיי? האם אני יכול לבסט את עצמי? כי אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מעניין. השלוש הוא המינוס. השלוש הוא המינוס. המשחק על השלוש, כדי לפתח מודעות ארצית, זה האגו. זה האגו. ככל שאני יכניע יותר את האגו, ככל שאני לא יהרוג אותו כמובן, חס ושלום, אנחנו רוצים להיות באיזון על הכל. יותר נכון, לא באיזון של 50-50 מה שנקרא, אלא למצוא את השעון, את המנעד הפנימי שלנו. אוקיי, אני עכשיו כמודעות ארצית, העליבו אותי, אבל אני כועס, אז אני יכול לכעוס 100, אבל אני גם יכול להגיד לעצמי, אם אני אכעוס 100, אני אתבאס על עצמי אחר כך, אז אני יכול לכעוס 50%, ועם 50% אני מרגיש בסדר, ואז אני לא אשפוט את עצמי אחר כך, זה תהיה תגובה מתונה עבורי, ואני אומר לעצמי, אני את זה יכול להכיל. אז זה 3, מודעות עצמית. בסדר? רוצים לפתח איזושהי מודעות עצמית, זה יכול להתבטא גם כן כאיזושהי טקסיות, זה יכול להתבטא גם, מודעות עצמית יכולה להיות גם כן כחדר כושר, יכולה להיות כצום. כל דבר שלי בגוף הארצי מרגיש בנוח. עכשיו שוב, המבחן על הייצור של השלוש, אוקיי? איך אני מתחבר לשלוש? אני מתחבר לשלוש כל פעם שאני מתנגד ליצר, אוקיי? למינוס, לפיתוי, לחלק שרוצה למשוך אותי, למשהו שרוצה להפיל אותי, לאן? חזרה לפה. חזרה למשחק הזה, כל הזמן. זה כל הזמן נמצא, כולנו פה, אוכלים כפות כאן, בלופ ארצי, בסדר? כולנו אוכלים כפות שם, אל תרגישו אם זה לא בנוח, תראו אם זה בסדר, כולנו שם. אוקיי, המצב לא מזהיר כרגע בכל צורה, נכון? אי אפשר להיות באשליה לגבי מה שאנחנו חווים החוצה. אז כדי לפתח את השלוש, אנחנו נרד לזה בשיעור קצת יותר מאוחר, כדי לפתח את השלוש, אנחנו רוצים ללמוד להתנגד ליצר, להפעיל את המינוס שאנחנו כמעגל חשמלי. 6. הפלוס. אוקיי, הפלוס שלנו, בעצם אמרנו היכולת המנטלית, אז מה המשחק פה? אוקיי, אגב, כאנשים, ככל שיש להם יותר, נגיד, לוגיקה ארצית או משהו כזה, הם יודעים להפעיל את 6, בסדר? אתם יודעים להפעיל את כל הממדים 1 עד 8, אוקיי, אם פגשתם את הרוח או שהגעתם לאיזושהי הערה, תובנה עצומה עם עצמכם ששינתה לכם את החיים הפנימיים, את המקצב השוני, רק אז נגעתם ב9, אוקיי? ורק אז יצאתם מהלופ, כל מי שנמצא לא מצליח להפעיל את הממד התשיעי, לא משנה באיזו עוצמה, הוא עדיין לא נקרא נשמה, הוא עדיין בן אנש, אוקיי? הוא בן אנוש. כי זה המלך ששולט בממד מספר 8. אתם יכולים ללכת לבדוק את זה. לא להאמין לשום דבר שאני אומר, לכוון את עצמכם לפני השנה לממד 8, לשאול מי שולט שם. אוקיי? תהיו חזקים. בואו נמשיך. 6, הפלוס. כוח החיובי שלי, אוקיי? עכשיו שאנחנו מדברים על מינוס ופלוס, אוקיי? המינוס הוא כוח שמצמצם, הפיתוי. הפלוס זה הכוח שמרחיב, גאווה. אוקיי, זה תמיד יגיע מה6. למה מה6? כי אני יודע. אוקיי, כי אני מנטלית יותר. וואו, אתה לא יודע כמה מספרים אחרי הפאי אני זוכר. כל מיני חרטות כאלה עם עצמנו, בסדר? כי אני עשיתי את זה ואת זה. לא משנה, זה ה6. ה6 תמיד יאדיר את עצמו. אתם מכירים את הרעיון הזה שהמוח תמיד יצדיק את עצמו? כי הוא 6. אוקיי? זה קורה כשאני מפעיל את 6, מלמטה למעלה, אוקיי? כי אני מתבונן החוויה, כמובן, בסדר? הכל הוא מלמטה למעלה. הדרך לעלות. יש עוד כמה כיוונים. הפלוס, איך מנווטים את 6? אוקיי? איך מנווטים את 6? אז קודם כל 6, הוא יהיה שיעור בפני עצמו, כי יש פה מה שנקרא רמות תדרים, ואתם מכירים עם ההרצים, עם האלפא, בטא, גמא, ממש הפולסים של המחשבות, ואיך כמה אני מורגש, אוקיי, זה שיעור יהיה בפני עצמו. בגדול היצר על 6 הוא כזה, איך אני מייצר 6, שאני יודע להחזיק את עצמי מנטלית. מה זאת אומרת? כמה זמן אני מצליח להחזיק מחשבה, ולקבל דרכה החלטה. אוקיי? לא אמרתי לעצמי מה מתאים, מה נורמטיבי,
ואז האמנתי למה נורמטיבי ונפלתי. מה המחשבה? כל אחד שטיפה התקדם ועשה עם עצמו משהו מעבר לחיים, טיפה התבגר, התחיל לשאול את עצמו, אוקיי, איך אני מתכנן את הדברים, איך אני חושב על הדברים, איך אני בונה את הדברים. אוקיי, זה השש שלנו, זה השש. אם 3 זה מודעות עצמית לעצמי, 6 זה כבר רמה הרבה יותר גבוהה, 6 זה כבר האם אני מודע למה שאני עושה במוח. האם אני רק מקבל תשדורת, או שאני גם יודע להוציא. כשאני מפעיל, אני מוציא. או שאני מופעל, או שאני מפעיל. זה האופציות, יש רק 2 אופציות. אוקיי? אז היצר על 6 הוא בעצם מנטלי. כמה נמוך אני מוריד את עצמי, או כמה אני שואב את עצמי, תשימו לב. אתם יכולים לחוות אירוע בארצי שלקח 10 שניות, ב6 הוא מקבל כל כך הרבה רזולוציות, הוא כאילו במה שנקרא כפול עצמו, כפול עצמו, כפול עצמו, שב6 במנטל אתה יכול להיכנס בעצמך גם חשב חודשים או שנים, או לפתח תבניות, שאחרי זה גורמות לך להתנהגות עבור כל הממדים מתחת, יקבעו לך איך אני מרגיש, באיזה זמן, באיזה חוויות, ככה אני בסוף ארגיש על הגוף שלי, ואז, אוקיי, זה ממש ממדים שמשפיעים אחד על השני. היצר של 6 הוא השליטה במנטל, בעצם כמה זמן אני יכול להחזיק מחשבה, כמה זמן אני יכול להיות בריכוז עבור משהו, אם הראש שלי בורח בכל טרללה, בהכל, אני מתכוון, אז 6 הוא פלוס, הוא דוחף מדי, הזרם לא במידה הנכונה, אוקיי, הוא דוחף מדי, אני לא מצליח להחזיק את עצמי מנטלית, אני לא מצליח להירדם, אני לא מצליח לחשוב, כל דבר אני לא מצליח להתרכז, אבל רגע, שימו לב, בדבר הזה אתה כן מצליח להתרכז. כנראה יש לזה סיבה, למה בהכל אתה לא מצליח, אבל בזה אתה כן מצליח. בסדר? אז זה הרעיון, להכיר איפה השש שלנו פועל בצורה חיובית, איפה הוא פועל בצורה שלילית. איפה זה עושה לי טוב, איפה זה לא עושה לי טוב, זה ההפעלה של השש. איפה אני עם המיינד בעולם הבריאה, מה שנקרא מחשבות יוצרות בוראות מציאות, משם זה ירד אחרי זה לאיך שאני מרגיש, מה שחשבתי עם עצמי בסוף אני ארגיש ככה. אוקיי, ובסוף זה מה שאני אעשה, אם אני יאכל את עצמי בסרטים עם עצבים, בכעס, בלבון או בכל דבר כזה, בסוף זה מה שאני אסתובב עם הרגש עם עצמי, ובסוף זה מה שאני אוציא מעצמי לכולם, מה שנקרא. אוקיי, אז המינוס מפתה אותנו להכניע את היצר, בעצם הגוף, בעצם היותנו בחוויה ארצית, יש לנו מינוס, אנחנו רוצים, אנחנו נמשכים, אנחנו מפותים לחזור ללופ, בכל פעם, שאנחנו נאמין כמו שנגיב, כמו שמקובל. אוקיי, בעצם ראינו חושך, אנחנו נרצה להגיב לו באור, ממש ככה, אנחנו נראה משהו לא בסדר, ננסה להיות צודק, אני אראה משהו לא צודק, אני אתערב עם הצודק, כמובן כל אחד עם המנעד שהוא מרגיש איתו בנוח, זה הרעיון, המנעד שאתה מרגיש בנוח, תמצא אותם, את 3 ואת 6 שלך. ואז ברגע שאתה לומד, אפילו כאיזשהו רפרנס עם עצמך, ומתחיל לייצר עכשיו רגעים, אוקיי, עכשיו אני פועל במודעות, אוקיי, אני מודע למה שאני עושה, בסדר, אני מודע למה שאני עושה, בסדר, אני שם לב, אני בקשב לדבר הזה, ואני מחבר אליו את המנטל. אוקיי, אני כאן ועכשיו, מכוון ומחזיק את התודעה לרוח. ככה אני יוצר את 9, שאני מחבר את 3 ואת 6. אנחנו ממש רוצים לבצע, לדוגמה כמו טקס מסוים שמישהו עושה, זאת כל המכניקה שהתלבשו עליה בכל הדתות, בכל המקומות, זה נורא פשוט. בסך הכל, קח את עצמך עכשיו בצורה מודעת, אני אקח את זה למחשה כזאת, בסדר, את עצמך תעשה פעולה פיזית כמו טקס, תכוון את התודעה שלך שזה מה שאתה עושה, זה וזה יוריד לך את השפע. זה ייצור לך את 9, ככל שתעשה יותר פעמים חיבורים כאלה, אתה תיצור לך את השפע, יהיה לך יותר מצוות, תעלה בקונדליני, כל אחד מאיפשהו עם המסורת שהוא מתחבר אליה. בסדר, מוצא לעצמו בסוף את השיטה הזאת, בארצית תעשה ככה וככה בצורה מודעת, ותכוון את עצמך מנטלית, ותחזיק את זה מנטלית, בעצם תהיה מודע מנטלית לפעולה הארצית שאתה עושה, מה שנקרא פעולה וכוונה, פעולה עם כוונה מודעת, אוקיי? אני עכשיו מדליק נרות עבור, לא משנה מה, אם אני מכוון את זה החוצה למוסכם על כולם, אני תמיד
זכרו תמיד תמיד תמיד, יחזיר את עצמי לפה. אבל אם אני מכוון את זה לשפע שלי, אליי פנימה, לתודעה יותר גבוהה, אני נוגע בשפע. זה המטריצה, זה מה שהיא אומרת. תרחק טיפה. תפעיל את השלוש שלך, תפתח שלוש על ידי הכנעה ליצר, תפתח רגעים, לדוגמה עם דיאטה, שאתה עכשיו רוצה לרדת במשקל, אז אתה ממש רעב או ממש בדודה, אתה רגע לא עושה את זה, אתה מייצר שלוש. לא אמרתי כמה זמן, שימו לב, המכניקה הזאת לא אומרת, עכשיו תעשה את זה במשך 9 שנים, או 966 שנה, או 3 שנים, אוקיי, לא. פשוט תלמד להפעיל את המכניקה הזאת, ותריץ אותה בתוך עצמך, כמקצב פנימי, כמה שיותר פעמים. מודעות עצמית, כהכנעה ליצר, אוקיי, רגע, אני עכשיו זה מתאים לי או לא מתאים לי, איך זה משפיע עליי? איך זה משפיע עליי? בסדר? אז מודעות עצמית, לכוונה מוכוונת, בעצם למנטליות מוכוונת, אנחנו נלמד גם לעבוד על השש, זה ממש להחזיק את התודעה שלנו בקשב, קשב של מודעות עצמית, לא לשתי שניות, וברגע שהיה אפצ'י איבדתי את זה, אז היכולת שלי להחזיק מודעות עצמית עבור עצמי, בצורה מנטלית ובחיבור עם המיינד שלי, אני עכשיו עושה את זה עבור זה, ואני מוכוון אך ורק על זה. החיבור הזה, עם הרצון שם מחובר לתודעה העליונה, אני יוצר את 9. אוקיי? אם הוא מייצר לחסוך להרוויח, אגב, אם הוא מחובר להרוויח כסף ולמשוך שפע גשמי, זה הלופ, אנחנו נשארים פה. אוקיי? זה ידיעה. 1 עד 8 אמונה, 1 עד 8 אמונה, 9 בלבד ידיעה. אוקיי? 9 בלבד ידיעה. 1 עד 8 לופ ארצי. אז לסיכום, 1 עד 9, זה הקוד שמרכיב, לפי המכניקה הזאת של 3, 6 ו-9, את הקוד של המציאות, ובעצם אם נלמד לעבוד עם ה-3, 6 ו-9, שאנחנו גם ככה, אוקיי? אז נדע את סודות היקום. אז זה בדיוק מה שאנחנו נרצה לדבר עליו, מה בדיוק הוא ה-3, אנחנו חייבים רפרנס בתוכנו, חזק שלו, עם 3, יהיה אחרי זה פרוטוקולים רק לעצמה אישית של ה-3, כי זה משהו שהוא קריטי. לדוגמה, להגיד לגוף שלך, תודה שהחזקת אותי היום. סתם, לדבר עם עצמכם, עם ה-3, לפנות אל ה-3 שלכם. אוקיי, אתם תודה עליונה, ככל הנראה אם אתם שומעים אותי עד לפה, הצלחתם לשמוע אותי בכלל, אתם 9 לפחות. אוקיי? הוא קיים שם, יש עיבובים. אז דברו עם הגוף שלכם. רגשות, תודה שסחבת אותי, גם היום. גם היום, תודה שהיית שם. תודה שאתה מסמן לי איפה אני צריך להתבונן. אוקיי? למצוא את הנקודות האלה שאנחנו מתחברים לשלוש. 3, תודה שצריכת להחזיק אותי כל היום. אוקיי, אני לדוגמה בן 36, תודה שאתה לא סוחב אותי כל החיים האלה. תודה שאתה שם לטוב ולרע. אוקיי, בסוף אני הזנתי, אתה מזין את ה3 שלך, אז אתה צריך להיות איתו לרמה שאתה בסדר, ואתה יכול להתמודד איתו. אגב, כדי לצאת מהשעה, בוא נגיד שה1 עד 8, ללא 3, 6 ו-9, זה בעצם מה שנקרא תודעת הישרדות. אני עכשיו נלחם על כל הבא ליד. אתה לא יכול לצאת ל3, 6, 9, אם אתה לא התגברת על ההישרדות הזאת, לא מדבר על בחינה כלכלית, שזה גם קשור, אוקיי? אנחנו מתגברים בחלקים לפעמים, אנחנו לא מספיק כנים עם עצמנו, שזה בסדר, אוקיי? זה תהליך, אין יעד, יש תהליך שצריכים לעבור. אפשר בעיטה, אפשר באחישנה, אני איתכם באחישנה לגמרי, הרבה יותר מזה. אז אני חייב להבין את התהליך ומה אני מייצר. כל פעם שאני נופל לשדה הקולקטיבי, מה יגידו עליי, מה תהיה, כאילו הרעיון הוא מה תהיה הפרספקטיבה שלי מול עצמי, אוקיי? עבור, כנגד מה שיחשבו עליי. בעצם ההחלטה שלי מונעת על בסיס רצון שאני מדמיין עם עצמי, כי זאת האשליה, שזה מה שנקרא הטוב הקולקטיבי. לא, אתה לא יכול לדאוג על זה, אתה בגוף, אתה לא אמור לדאוג לכולם. בסדר, בגלל זה אתה יחידה, כי תפעל מתוך עצמך. ובדיוק מאותו מקום, גם מי שראה את הפוסט שלי על ואהבת לרעך כמוך, אתה לא יכול להיות במדרגה של ואהבת, אוקיי? שימו לב אפילו לאותיות,
ו', א', ה', ב', ת'. אוקיי? אפשר ממש לראות את זה באותיות, ו', ואהבת. ו' זה חיבור, זה 6, זה החיבור. אוקיי? זה החיבור שלי עם עצמי. ו' זה חיבור. אז ואהבת, א', הדרך שלי במסע זה ו' ושני יודים. אני מחובר לדרך שלי במסע, למעלה או למטה. אוקיי? זה הזה. היי, האם בניתי לי איזשהו כלי להכיל את הדרך שלי? בסדר? ב', האם הכלי שלי בר שימוש? אוקיי? האם עם כל התהליך הזה שיצרתי פה הוא בר שימוש? ואז ת', איך אני חותם את זה? אוקיי, החתימה עצמה. אז כשאתה מסתכל עוד פעם על המשפט הזה, ואהבת, אוקיי, אתה מבין שכדי להיות ב"ואהבת", אתה צריך קודם כל להיות בסדר עם עצמך. כי זה האם אני מחובר במסע האישי שלי ויכול בלב שלם להוציא לפועל את החותמת האישית שלי, או לא. זה ואהבת. תאהב את עצמך, תהיה בסדר עם עצמך, עד שלא תעשה את זה ותהיה שלם עם עצמך, אתה לא לרעך כמוך. אוקיי, אתה מה שאתה לרעך כמוך, אתה באומץ, אתה באומץ, אוקיי, זה הרעיון, תשווה את התדר, אתה תמיד משווה את התדר. אז אני חוזר עוד פעם למקום הזה, ליצור איזשהו סיכום לשלוש, 6 ו-9, רק כדי להטמיע את הרעיון רק לרגע, כי בעצם כשאני הצופה, כן יש שמה עכשיו וואו קרה מולי משהו, רן מופיע בזה, מה אני חושב עליו, טוב או רע לי, מוכר לי, לא מוכר לי, זה דומה לי, זה נוגע בי, זה לא נוגע בי, אוקיי זה המקום, אוקיי זה טוב לי או רע לי, זה מעלה אותי או מוריד אותי, בסדר? אז כאן אני יכול לבחור לבד, אוקיי? ודי לחכימה ברמיזה איך לפעול בתוך הרעיון הזה, כי תשימו לב שכל דעת פשוט התלבשה על הרעיון הזה. מה צריכה להיות המודעות העצמית שלי? מה אני צריך לחשוב שאני עושה? ואני לא יכול לגעת ב9, כי אני לא נשמה. אוקיי, אולי מישהו אחר הוא נשמה, אז הוא יכול להוריד למעלה. לא שאתה לא נשמה, כי אתה לא אנרגיה. כמובן שכל אנרגיה היא אנרגיה, ואתה רוצה לקרוא לזה נשמה, אחלה, סבבה. אבל כשאני אומר את המילה נשמה, זה כבר מישהו שיש בו את ה3, 6 ואת ה9, גם אם זה יבעובים, אוקיי? וזה לא חייב להיות בכל דבר, גם על אף אחד זה לא בכל דבר, אבל הוא הצליח לפתח לעצמו מספיק מודעות עצמית, אוקיי? יכולות מנטליות, חיבר אותה מספיק חזק, וגם אם הוא לא קרא לזה אלוהים, והוא קרא לזה בכל שפה אישית שלו, כמו אמונה פנימית בעצמו, זה בדיוק זה. זה בדיוק, זה בגלל זה יש אנשים שהם מצליחים לעשות דברים שהם אקסטרה, כי הם הצליחו לייצר אקסטרה אנרגיה מתוכם. ככה עושים את זה, אני בלב שלם מבצע פעולה, שזה מה שאני רוצה לבצע, ואני ממוקד רק בה, לא מה יקרה, לא מה יהיה, אני לא מוריד את עצמי לממד 4, לא מה אני מרגיש כלפי זה, אני פשוט יודע שזה מה שאני צריך לעשות, זאת המודעות שלי כרגע, אתם מכירים את הרגע הזה שקרה לכם בחיים, אני מודע עכשיו שזה בדיוק מה שאני צריך לעשות, למה? כי זה היה הרגע שסגרתי מעגל, שהיית מחובר ל9, ידעת בדיוק מה אתה רוצה לעשות, כמובן שזה לא כל החיים, אבל אתה צריך למצוא כמה מקומות ביום, בשבוע, בשנה, כל אחד עם כמה שהוא רוצה להיות מחובר לתוך המקום הזה שלו, לממד הגבוה של ה9, וזה קורה על ידי כמות חיבורים שאנחנו מבצעים. כמה פעמים הכנעתי את היצר בצורה מודעת, הצלחתי להתגבר על החשקים, על הדחפים, על הפיתויים הפנימיים שלי, כמה פעמים הצלחתי לעשות את זה בצורה מודעת, אוקיי? ואז לקחתי את הרגע הזה, או את התוך כדי אפילו, ממש לכוונה שלמה, וביחד עם המנטל כיוונתי את זה, זה עבור ההתפתחות הפנימית שלי, את זה עכשיו אני עושה עבורי, עבור ההתפתחות הפנימית שלי, את זה אני מבצע, כדי להתחבר לנשמה שאני, אוקיי, זה בדיוק זה, אני מכוון את עצמי, אני יודע מה שגם מעל הדעת, אני יודע שזה מה שצריך לעשות, ואתה כולך שם, אתה במודעות שלמה, וקשב, מודעות זה קשב למה שקורה. אנחנו רוצים לפתח את המודעות הארצית שלנו, אנחנו רוצים לפתח את המודעות המנטלית, כדי לייצר בעצמנו 9. זאת המטרה שלנו, זה המטרה של ההדרכה הזאת, ואנחנו נצלול לתוך זה עוד טיפה, ואנחנו נלמד להרכיב על כימיה פנימית של עצמנו בתוך השעון הלבן. כי אם כל דת התלבשה על הדבר הזה שנקרא 3, 6 ו-9, א', יש פה סיבה, ב', אני מצאתי דבר מעניין בתוכו, אז מאוד חשוב לי לבוא ולהיות כנה וגם כן להוסיף שעד לרגע זה של ההדרכה,
אני מספר תיאוריה, אני לוקח תיאוריות ומספר אותם, זה לא משהו שאני ממש אוהב, אבל זה בשביל ליצור שפה משותפת ועניין. מהשלב הבא שאני אכנס אליו זה כבר השגות לגמרי שלי, חוויות שאני חווה, ניסיון אישי שלי בחוויה שלי, מה עובד לי, מה לא עובד לי, איך אני עושה את זה, במטרה לתת רפרנס למישהו עם עצמו, או להגיד וואי זה מגניב שאפשר לעשות את זה, או וואי לא הכרתי את זה, או כל אופציה שתוציאו מזה, זה לא חייב להיות טוב או רע. אוקיי, לא חייבים כל דבר זה טוב או רע, אז אני אחליט אם אני עושה את זה. שבו, תקשיבו עם עצמכם רגע, האם משהו בדברים נשמע לכם הגיוני? האם אתם צריכים, מחליטים מעצמכם שמישהו צריך להחליט עבורכם מה הוא עשה? שמי שאומר שהוא קרא שהוא גלגול של משה רבנו, אז צריך לעשות את מה שהוא אומר? זה הכל עם עצמך. אתה רוצה להתפתח כנשמה? אחלה, תאמין בעצמך, תפתח את היכולות שלך, תרים את עצמך. אתה לא רוצה להרים את עצמך? אחלה, אף אחד אחר לא ירים אותך, אז אתה הולך להישען על פרספקטיבות של מישהו אחר, ופועל לפיהם. אני בא ואני אומר לכם, אני מראה לכם את זה פה כקיצור דרך עבור כל אחד, אוקיי? שילמד איך להפעיל את עצמו, אני לא יכול להפעיל אתכם, אני אולי בהמשך יקבע מפגשים ודברים כאלה, ואז בהם נעשה פרקטיקות, אני לא יכול להכריח אף אחד לעשות את השינוי הזה, אני גם לא רוצה. אני בא ואומר לכם חברים, תקשיבו, יש דרך לעשות דברים פרנורמליים עם היכולות העצמיות הפנימיות שלכם, יש דברים לעשות משוגעים, זה מגיע עד חזיונות, נבואות, לאיפה מי שירצה לקחת את זה גבוה, מדהים, אבל זה הכל אחד עם המקצב הפנימי שלו, אין יעד להיות שם, היעד עצמו כנשמה הוא התהליך שאתם תעברו עם עצמכם, לזהות את הסימנים המוסכמים שלכם, עם הרוח, המודעות עצמית שלי, זה ככה, ברגע שיש לך את המדרגות, ואז אתה אומר, וואו, זה ככה, וזה ככה מתחבר, טק, אתה מחבר, שימו לב את החיים שלכם, איזה דברים התחברו לכם בחיים, שפתאום אמרת, בונה, זה סבבה לי, וגם זה מתאים לי. וחיברת, ופתאום זה עבד לך. כי זאת המכניקה. זאת המכניקה. מודעות עצמית, מודעות מנטלית, מחוברים ביחד, יוצרים שפע. אוקיי? כוונה עם פעולה מודעת.